wake up. Today's gonna be a good day. I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want, and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy! Yes! Woo! Hallelujah! יהיה מלא. זה לא היילייטר, זאת זהה. כן, דוחה, אני יודעת. מים, מלא מים, חשוב. יו, איזה חום. תמיד אחרי אימון אני מסריחה כמו בואש. בקיצור, סיימתי את האימון היומי שלי, מחיאות כפיים. אני כל יום עושה אימון ביתי, כזה סתם רואה סרטונים ביוטיוב של אימונים. זה היה ספציפית של היט, כל יום משהו אחר, בין 20 ל-40 דקות. האמת שבינתיים אני לגמרי עומדת בזה. יצא שכל יום עשיתי, לא פספסתי כרגע, אבל אם אני אפספס זה בסדר. כבר תקופה ארוכה שאני עושה קושי. והאמת אני מרגישה את ההבדל, כאילו אני מרגישה יותר חזקה ובריאה נפשית, כאילו גם פיזית, אבל מרגיש לי טוב בנפש אחרי שאני עושה ספורט. והרבה זמן לא הרגשתי ככה מאז הצבא, כשהייתי בקרבי, שזה מדהים. בקיצור, אני גאה בעצמי. משימה ראשונה להיום, וי ענק. תמיד אני עושה את האימון בבוקר, ככה אני נפטרת מזה. תעשו גם, ממליצה לגמרי. זה נותן הרגשה טובה, מבטיחה לכם. אני מדברת כאילו המצאתי את אמריקה, אני בטוחה שאתם ידעתם את זה. וואי, אני חייבת דחוף להתקלח. וואו, אני לא מאמינה שהרחתי את זה עכשיו. אני לא חופפת כל יום, אבל נראה לי שזה היום. 2 hours later. זמן למאצ'ה חדשה. חיים, קדימה, לצאת. ריח של דג מת. בהתחלה סניתי, לאט לאט התאהבתי. ועכשיו, love is in the air, to do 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 do. נכון זה נראה כמו פודרה ירוקה? למחזור. וואו. ויאללה, בוא נמשיך את היום. שלום גם לך. שלום. מה אתה עושה? משחק במחשב? כן. תהנה. תודה. אני אכתוב עכשיו את כל מה שאני רוצה לעשות היום. נעשה כזה יום בחיי יוטיוברית שגרה עם החבר החמוד שלה, שלא שמע את זה. אני שומע, כן. נראה לי שזהו. אז זאת הרשימה שלנו. כמו שאתם רואים, היום אני הולכת לעבוד רק מהבית. בוא נסמן וי על מה שעשיתי. צילום ולוג, אני ליטרלי עושה את זה עכשיו. ועכשיו אני אעשה כתיבה אינטואיטיבית. האמת שאני כבר מתחילת השנה עושה את זה. בהתחלה הייתי כותבת כל יום במחברת הזאת, ואז לאט לאט כתבתי פעם בשבוע, פעם בשבועיים. בתכלס אני פשוט כותבת מתי שבא לי לאחרונה. שמתי לב שבדרך כלל אני כותבת כשיש לי איזה משהו שאני חייבת להוציא החוצה, או שאני עצבנית או שאני עצובה ובא לי ככה לשתף את המחברת הזאת. אני פשוט פורק את הכל. למי שלא יודע מה זה כתיבה אינטואיטיבית, האמת שזה כמו יומן. כל מה שעולה לי באותו רגע לראש, אז ככה אני כותבת, בלי לחשוב יותר מדי. יש מצב שלא תתחברו לזה, אבל לי זה מאוד עוזר לנפש. זאת המחברת שבחרתי לכתוב בה את היומן שלי, ככה שאם מישהו אי פעם ימצא את זה, הוא יגלה את כל הרגשות האפלים שלי. סתם לא. אוקיי, but first coffee. נשנה את זה למאצ'ה. אוקיי, but first matcha. תראו איזה שער חמוד עשיתי. אני יודעת שזה מכוער, אבל אני אוהבת. כמו שאתם יודעים, יש לי כתב מכוער, ובאופן כללי אני לא טובה בלצייר. תגידו לי, אם הייתם רוצים שבעוד איזה שנה, אני אעשה סרטון שאני קוראת מה רשמתי כאן. וואי וואי, זה יהיה קצת מביך, לא יודעת. אומייגאד, יצא לי בול 12-12. מעניין מי חושב עליי. הוא לא שמע. יאללה,
בוא נמשיך. אז החלק הזה בוולוג מוקדש לכל הבנות, אני הולכת עכשיו לדבר על משהו שהוא יותר אינטימי, מחזור. אז הוולוג הזה הוא בשיתוף פעולה עם פלוקס, שאלו בעצם תחתוני מחזור. אז לפני חודשיים פלוקס פנו אליי ושאלו אותי אם אני מעוניינת לנסות את התחתונים שלהם. בהתחלה כששמעתי על ההמצאה הזאת, אני חשבתי שזה מוזר בטירוף, אבל גם שמעתי כל מיני המלצות ברשת שבנות ממש עפות על זה, ואמרתי אוקיי יאללה בוא נבדוק את זה. ותקשיבו, השתמשתי בתחתונים שלהם בשני מחזורים האחרונים שהיו לי בחודשיים האחרונים, ואני באמת לא מבינה איך עד עכשיו לא השתמשתי בזה, ואני לא מגזימה בכלל. ברגע שתנסו את זה גם תבינו על מה אני מדברת. יש לי כאן כל מיני תחתונים, בכולם השתמשתי. אז אלו בעצם תחתוני מחזור שהם רב פעמים, והם בעצם סופגים את המחזור שלך. זה גם אקולוגי, זה יותר טוב לסביבה, מרגיש כמו תחתונים רגילים לגמרי, זה לא מרגיש כמו חיתול, יש לזה הגנה מטורפת מההתנסות שלי איתם. אני הייתי בטוחה שזה ילכלך את המכנסיים וזה ידלוף, ממש לא, אין דליפות, זה לא מסריח, לא רואים את הדם, כי השכבה השחורה שכאן ממש סופגת. עכשיו אני תמיד כנה איתכם, אני אישית לא הולכת לוותר על טמפונים ותחבושות, כי אני כן אוהבת שיש לי כל מיני אופציות שונות חוץ מהתחתוני מחזור, אבל למי שלא רוצה להשתמש יותר במוצרי ספיגה שהם חד פעמיים, אז באמת שזה תחליף מעולה. גם תחשבו על זה שזה יותר חסכוני, במקום כל חודש לקנות חד פעמי, פשוט קונים משהו שהוא רב פעמי פעם אחת, וזה גם מחזיק להמון זמן. אני אישית משתמשת בתחתונים שלהם גם ביום יום, גם נותן הגנה מפני הפרשות, ככה שלגמרי אפשר ללבוש את התחתונים שלהם כל יום, והאמת שזה גם הרבה יותר נוח לי מתחתונים רגילים, כי באמת יש לזה בד סופר נוח ואיכותי. אני הכי אוהבת את הכותנה שלהם, והתחתונים שלהם גם מונים הזעות, דליפות שתן. אני אישית כל יום החלפתי תחתון, אפשר גם אחרי כמה שעות, מה שמרגיש לכן. גם כל התחתונים שלהם טבעוניים לגמרי, זה בטח מוזר שאני כל שנייה מחזיקה תחתונים, אבל יש להם כל מיני דגמים של תחתונים. הדגם הזה הוא הכי אהוב עליי, זה וואו. יש גם את הדגם שזה כאילו גזרה גבוהה, ויש גם בצבעים שונים אגב, לא רק שחור, ועדיין זה שזה בצבע בהיר זה לא מתלכלך. יש להם גם כל מיני מידות, ממש יש להם מידות קטנות, מידות גדולות, וגם יש כל מיני תחתונים ברמות ספיגה שונות, וגם גזרות שונות שבאמת יכולות להתאים ככה לכל אחת. כל תחתון הגיע לי בנפרד בקופסה הזאת, אז אני לקחתי ספיגה מאוד גבוהה. המחזור שלי הוא לפעמים קל ולפעמים קצת יותר כבד, ואגב משהו ממש מדהים שהם עושים זה שהם נותנים לכם תקופת ניסיון של 60 יום, שזה מלא. אם ניסית את המוצר ווואלה לא היית מרוצה, אז את יכולה להזדקות בתקופת ההתנסות שלך על מוצר אחד שהיה בשימוש, שזה לגמרי מתחשב שהם באים לקראת הלקוח, למרות שאני מבטיחה לכם שאתן לא תרצו להחזיר את זה. ואגב, יש גם ליין נערות, שהתחתונים האלה בעצם יכולים להתאים לנערות מתבגרות שרק עכשיו קיבלו מחזור, וזה מתחיל ממידה 10, ככה שיש להם תחתונים גם לנערות וגם לבוגרות. עכשיו אני בטוחה שיהיו לכם עוד שאלות חוץ מכל הדברים שאמרתי, אז אני פשוט אשים לכם את האינסטגרם שלהם, אתם יכולים להתייעץ איתם בפרטי, הם יענו לכם שם, הם באמת סופר מדהימים. אני כבר המלצתי לכמה חברות שלי לקנות מהם, ובאמת שאני מבטיחה לכם שאני אומרת את זה מהלב, ולא כי זה קמפיין ולא כלום, הכי אמיתי שיש, אני לגמרי ממליצה לכם על זה. אני ביקשתי מהם קוד קופון הנחה בשבילכם, ואני לא מרוויחה מהקוד קופון הזה, אז זה הקוד, ככה שיהיה לכם גם הרבה יותר משתלם. Later. יאללה, בוא נעבור לחלק הכי אהוב עליי, לא באמת, שזה מטלות הבית. איזה כיף. כמו שאתם יודעים, אני עושה את זה כל יום, האמת שאין הרבה כלים. ייי, איזה כיף. ואחרי זה אני אקפל כביסה, גם אין יותר מדי. אחלה יום, אני אומרת לכם. תגיבו לי בתגובות מה אתם יותר שונאים לעשות. לקפל כביסה או לשטוף כלים. נראה לי אתם יודעים מה אני. תודה רבה לניקיטוש שבדיוק חזר ועשה קניות בסופר. אני סיימתי את מטלות הבית. עכשיו אתה מבשל? כן. מוש מוש. אתם רואים ככה מתחלקים במטלות ביחד. ככה זה כשגרים ביחד, כל אחד עושה משהו.
עכשיו אני רוצה לצלם 10 שורטים, טיק טוקים, רילזים. מוזמנים לעקוב אחריי באינסטגרם ובטיק טוק. אני מעלה לשם גם תכנים וגם כאן ליוטיוב. אני מעלה שורטים, שזה כמו טיק טוק בתכלס, בנוסף לוולוגים. ואני אוהבת להשתמש באוזניות שלי בשביל מיקרופון, ככה שהסאונד יהיה יותר טוב. כן, הכי לא מקצועי שלי. אבל וואלה, זה עובד. אז האמת שכבר כתבתי את התכנים מראש, וכל מה שנשאר לי זה רק לצלם, לערוך ולתזמן את זה, כי אני לא מעלה הכל במכה, שומרת כל אחד לתאריך אחר, ככה שאין עליי עומס, ואני יודעת שאני מוכנה ומסודרת. ואם אתם רוצים לקבל התראה כל פעם כשאני מעלה ולוג חדש, אז פשוט תרשמו לערוץ ותפעילו את הפעמון, ואני אשמח שתפרגנו בלייק, זה בחינם חברים. אני גם לא מרוויחה מהלייקים שלכם, שוברת סטיגמות, כן, זה אמרתי כבר מלא פעמים. אתם יודעים, יוטיובר הם מתפרנסים מהפרסומות שיוטיוב שם, מהצפיות ומקמפיינים, שיתופי פעולה, כל מיני דברים כאלה. אז יאללה, בוא נתחיל לצלם. 5 השמלות הכי אהובות עליי שטיילור סוויפט לבשה. תשע, 10! סיימתי! וי ענק! ניקיטו שכין לנו אוכל, יש לנו כאן סטייק בקר ופוטטוז, הוא הכין בעצמו קונפי שום, שאני חולה על זה. יאו, זה נראה מושלם. בתיאבון. בחוץ כבר חשוך, ובדיוק עכשיו סיימתי להוסיף כל מיני ולוגים חדשים לפלייליסטים שלי, אז מוזמנים ללכת לראות וליהנות אם אתם אוהבים איזה נושא ספציפי, למשל אהם, זה הפלייליסט האהוב עליי, כמו שאתם יודעים, של עושים סדר, שבקרוב פרקים חדשים. נשאר לי רק לערוך את הוולוג הזה ולהכין טאמבנייל, שזאת התמונה הזאת שמופיעה כשאתם לוחצים על הוולוג. בדרך כלל לוקח לי איזה 5-6 שעות לערוך ולוג, אז אני לא חושבת שאני אסיים את זה היום. למרות שבתכלס אין לי הגבלה של זמן, אני בוחרת כמה זמן לעבוד, כאילו ככה זה כשאתה עצמאי, אתה מחליט אם לעבוד שעה, שעתיים, יום שלם. אני האמת אוהבת לעבוד כל הזמן, כאילו אני מכורה למה שאני עושה. אני אפילו לא אוהבת להגדיר את זה עבודה, מרוב שזה לא מרגיש לי עבודה. תשמעו, לפעמים אני אפילו עובדת עד השעה 1 בלילה, עורכת. אני פשוט אזרום. זה תלוי מתי אני רוצה ללכת לישון בתכלס. עדיף ללכת לישון בשעה נורמלית, ככה לפחות 6-7 שעות שינה. זה עריכות אל תוך הלילה. תכתבו לי אם תרצו לראות עוד ולוגים כאלה של יום בחיי, שזה פשוט כזה בבית. זה נשמע משעמם, אבל אני אוהבת לראות ולוגים כאלה. והאמת שעוד שנייה סוללה גם נגמרת לי, אז שיהיה לכם יום נפלא ו... אל תשכחו לחייך. ביי ביי ביי. I'll be in the, and wanna go, you know I'm gonna feed them if you're coming for me. Hope you're ready for